היי לכולם, תודה רבה שחזרתי לצפות בעוד סרטון בערוץ שלי. אז בסרטון של היום אני הולכת להראות לכם הזמנה שעשיתי מאתר שיעין. זה אתר שכבר הזמנתי ממנו בעבר ועשיתי לכם אפילו כמה סרטוני הולים בערוץ. וכן, לאחרונה עשיתי הזמנה ממש ממש כיפית, כלילה ונחמדה כזאת, סוג של הזמנת חורף עם סתיו כזה לא ברור, לקראת האביב אפילו. יש כאן גם בגדים קצרים וגם בגדים ארוכים שיכולים להתאים גם לעונות המעבר וגם לחורף, ליציאות בעיקר. וכן, ההזמנה עלתה לי באזור ה-270 שקלים, משהו כזה. יש כאן סמלה ויש כאן חצאית ושריג ונכנס ומכנסיים וחולצה, וכן, הזמנה באמת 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 שווה לפי דעתי. אז החלטתי להראות לכם בעצם גם את הבגדים וגם שתראו איך הם נראים עליי. אז אם מעניין אתכם לדעת מה קניתי הפעם בשיעין, פשוט תישארו איתי ותמשיכו לצפות. אז הסט הראשון שהרכבתי לעצמי כמובן מהאתר זה השריג המהמם הזה, שריג קרופטופ היסטרי. שימו לב שהוא קצר כזה בבטן, ממש שריג קרופטופ שיכול באמת להיות מושלם לעונה הזו עכשיו שקצת קר בערב, אבל אפשר לשים משהו מעל ואז להוריד אם אנחנו במקום סגור, או פשוט במקומות קצת יותר חמים בארץ מאריאל אפשר ללכת איתו פשוט ככה. והתאמתי לו את החצאית ההיסטרית הזאת שכל הזמן קופצת לי בעמוד הפייסבוק ופשוט נדלקתי עליה מהשנייה שראיתי אותה. אני מאמינה שגם להרבה מכן הדבר המושלם הזה קפץ, והחלטתי שאני חייבת פשוט לנסות להזמין אותה. הפרינט שלה הורס ויושבת פשוט מושלם על הגוף, אז את שניהם אתם יכולים לראות ממש ביחד בשילוב שעשיתי עליי כרגע על המסך. הם פשוט משתלבים בעיניי מהמם, גם החצאית וגם השריג. החצאית יכולה ללכת גם עם עוד המון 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 חולצות, צריגים וכל מיני כאלה, אפילו בגדי גוף כאלה שחורים או לבנים צמודים לגוף. וגם הסטריג יכול להתאים עם ג'ינסים או מכנסיים אחרים או חצאיות אחרות. אני ממש אהבתי את השילוב ואני גם חושבת שהם יהיו יפים עם דברים נפרדים כמובן. הפריט הבא שהזמנתי זה הג'ינס הזה, ג'ינס ארוך בגזרת מאמה כזה, בגזרת אימא. הוא בעצם ג'ינס ארוך, קצת רחב כזה, לא צמוד מדי. האיכות שלו היא לא ממש איכות של ג'ינס עבה, הוא די דק, זה ג'ינס דק, אבל לא רע. אני לא 100% סגורה על איך שהוא יושב לי על הגוף, אני מרגיש שהוא קצת עושה לי סימנים לא יפים בחלק מהאזורים של הגוף, הוא גם טיפולת גדול לי, אבל זה כי אני קצת רזיתי עוד לאחרונה, מאז שהוא הגיע. אבל כן, אני עדיין חושבת שסך הכל הוא יפהפה ודק ונעים יותר, פחות לתקופת החורף, אולי לתקופת המעבר והקיץ, אבל הוא סך הכל הוא אחלה והצבע שלו ממש יפה. אז אם אהבת את הגזרה, אני כמובן חושבת שכדאי לכן לנסות. הוא עלה לי משהו כמו 40 שקלים, כן. הפריט הבא הוא בעצם שני פריטים שהזמנתי ביחד כסט, וזה סוג של סמלה, אוקיי? אני הייתי בטוחה שאני מזמינה סמלה, ואז גיליתי שזה מגיע בשני חלקים נפרדים, חצאית וחלק עליון בדוגמת חולצה. ואת האמת שממש שמחתי, קודם כל אני חושבת שזה נראה ממש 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 טוב בשני החלקים, זה מה שאני לובשת עליי עכשיו, ויש לזה ידי הטלף כאלה, אני פשוט חולה על בגדים ידי הטלף, שהידיים כאלה רחבות וזה, אני מתה על זה ממש ממש, ואני חושבת שפשוט מה שאני אוהבת בזה שזה הגיע בשני חלקים, קודם כל שזה נראה ממש ממש טוב על הגוף, הבד של זה ממש ממש נעים ומדהים ולא מרגיש צ'יפי או סיני בכלל, ואפשר, אני פשוט יכולה להשתמש בחלק העליון עם מכנס אחר או בחלק התחתון של החצאית עם חולצה אחרת, וזה יכול להתעלב עדיין ממש ממש יפה. אז ממש אהבתי את זה שזה בא בשני חלקים וזה נראה ממש טוב ביחד וזה יראה ממש טוב גם עם דברים אחרים. אני למשל הולכת ככל נראה ללבוש את החלק העליון עם החצאית המנומרת מקודם, אני חושבת שזה ממש יפה ביחד. והסט האחרון שהרכבתי לי מהאתר זו בעצם החולצה המהממת הזאת, חולצת שיפון לבנה היסטרית. בעיקרון זה שרגולים קצרים אבל הם טיפונת יותר ארוכים, והם גם יש להם מין כזה הטלף קטן כזה בכתפיים כמו שאני אוהבת. והחולצה עצמה, האיכות של הבד מאוד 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 טוב, זה ממש בד שיפון נעים. הייתי בטוחה שזה יגיע באיכות לא משהו, אבל אמרתי אני אקח את הריסק כי זה נראה טוב באתר. לפעמים נופלים על הדברים האלה באתרים הסינים ולפעמים זה מצליח. אז זה החולצה, והתאמתי לה מכנס היסטרי ברמות שהוא פשוט אין דברים יפים כאלה, כאילו הפרינט של המכנס הורס בקטע אחר, מכנס ארוך, רחב, סוג של בדלפון כזה, אני ממש אהבת את הפרינט שלו. הבד יחסית דק ממה שציפיתי, טיפה יותר צ'יפי ממה שציפיתי, אבל אני עדיין חושבת שהוא יושב מהמם על הגוף, והשילוב של שניהם ביחד בעיניי הורס, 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 ואני ממש שמחה שצריכתי לדמיין איך זה ייראה, וזה פשוט נראה בדיוק כמו שדמיינתי על הגוף ביחד. אז זהו, זו הזמנה שלי משיעין, אני מאוד מקווה שאהבתם, ואני שמחה שככה, אם יש כאן בגדים שהתלבטתם לגביהם להזמין או לא,
עזרתי לכם להבין האם כדאי ואיך האיכות של הבדים. סך הכל אני מאוד מאוד מרוצה מההזמנה, אני חושבת שזו ההזמנה הכי מוצלחת שלי מאתר עד היום, גם מבחינת המידות שזה הגיע עליי טוב מאוד, גם מבחינת הבדים וגם מבחינת המחיר, באזור ה-270 שקל לכל הפריטים האלה, אני חושבת שזה ממש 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 שווה. ג'ינס ב-40 שקל, איפה תמצאו כזה? אני לא יודעת. אז זהו, אם אהבת את הסרטון, אני כמובן אשמח שתפרגנו לי בלייקים, ואל תשכחו להירשם לערוץ בכפתור סאבסקרייב האדום שנמצא ממש כאן למטה. אני כמובן אזמינה אתכם לעקוב אחריי גם בעמוד האינסטגרם שלי, קרן ארן, והמון המון תודה צפיתם. אנחנו נתראה כמובן בסרטון הבא. אוהבת המון. ביי!